חדש, כניסה לאוזניות. שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם, היום יש לנו אנבוקסינג על מכשיר פרמיום של וואן פלאס דגים 5, דגים האחרון עם 8 ג'יגה רם, כן, גרסת הפרמיום עם 128 ג'יגה זיכרון אחסון פנימי, מכשיר מטורף, אני לא יודע בשביל מה צריך 8 ג'יגה רם אנטון, אבל לעוד שנה, לעוד שנתיים זה יהיה הבייסיק, כי יהיו אפליקציות כבדות וזה לא כל כך מסכים, כי עדיין המכשירים שיש לנו כרגע בשוק עם 4 ג'יגה רם עדיין קשה לנצל מאוד את ה-4 ג'יגה רם גם למכשירים שיצאו לפני שנה. עכשיו המכשיר הזה עלה לי $600, אפילו יותר, יצא לי 2,400 שקל, כי לא קניתי אותו, קניתי אותו בצורה קצת עקומה, קניתי אותו אצל סוכנת פרטית בסין עם משלוח DHL ולא שילמתי לה דרך פייפל אלא דרך חברה בנקאית וזה כולל עמלות, יצא לי 2,400 שקל. למה עשיתי את זה אני אספר אולי בסרטון אחר, פשוט זאת מישהי שאני מכיר הרבה זמן ואני סומך עליה ושמחתי עליה שיש לה את זה באמת במלאי. קניתי אותו לפני שבוע, פשוט לא התאפשר לי להוציא אנבוקסינג לפני זה. אוקיי חבר'ה, אז זה המכשיר, הוא כבר נפתח, הוא כבר נפתח, אתם רואים אותו טוב, יפה, והתקינו פה כבר את הגרסת האנדרואיד. אין פה בוואן פלוס, אין פה גרסה בינלאומית, לא בינלאומית, יש פה רק גרסה אחת גם לסין, גם לכל העולם. אבל מה שכן, כמובן אפשר לשנות פה את האנדרואיד, יש אוקסיג'ן אוס ויש מערכת השנייה שאני שכחתי איך קוראים לה, יש לה שם ארוך, אני ארשום אותה על המסך. ובואו נראה חבר'ס, בואו נראה, ממש סקרן לראות את המכשיר. אנחנו כבר בסרטון הזה נעשה השוואה של המצלמות מול מכשיר דגל אחר של שיומי Mi A6. בואו נסתכל על המכשיר. אז בואו נסתכל על המכשיר, המכשיר נראה מאוד מרשים, אני חייב לציין שוואן פלאס פשוט התעלמו מכל הטרנדים שרצים בזמן האחרון. קודם כל, כמו שאתם רואים, הם עשו חדש, כניסה לאוזניות, והם גם כן עשו מסגרת, כן, הם לא הלכו על הקטע הזה שרץ בסמסונג ובמכשירים מסוימים של שיומי שפשוט מבטרים על המסגרת, לא, עשו פה מסגרת, אמנם דקה בצדדים, אבל פה יש לנו חתיכת מסגרת, מכשיר לא מרגיש קומפקטי במיוחד, כן, הוא מאוד קל, בואו נדליק אותו, ובזמן שהוא נדלק, אני מקווה שיש פה סוללה, כן, הוא נדלק, אנחנו נראה מה עוד אנחנו מקבלים פה בתוך הקופסה, אז פה בטח יש לנו ניירת, כן, יש לנו פה ניירת, סיכה לכרטיס סים, פה כיסוי, יש, לא, כיסוי כמו שהבנתי, אין פה וחבל. יש פה מתן כזה קטן, כן, במרכאות כמובן, שתומך בטעינה מהירה, מתן מקורי ומגיע עם כבל, מתן לא שמו לי, אבל בסדר, כמו שאתם יודעים, מטעמים זה לא בעיה, ויש פה כבל כמובן טייפ סי, וזהו, קופסה די סטנדרטית של וואן פלאס, כן, לא משהו חדש, ובואו נדליק אותו ונראה, לא, סים כרגע אין לי, אני רוצה מכשיר חדש, נעשה את כל ההגדרות, דקה אני אעשה את כל ההגדרות ואנחנו כבר נמשיך. אז בזמן ששיחקתי עם ההגדרות חברים קיבלתי עדכון, כמובן שעכשיו עשיתי אותו כדי לעשות לכם סקירה על מכשיר עם גרסה הכי עדכנית שיש. מסך פה וואו, אמולד, למרות שאני חייב להודות שאני מעדיף באופן אישי, זה עניין של טעם, אני מעדיף מסכי IPS, אבל מסך אמולד הוא יותר חסכוני והוא ככה עם צבעים יותר חזקים, לא יותר אמיתיים אלא יותר חזקים, יש פה הבדל עצום, ואני רוצה להראות לכם את המכשיר הזה מבחינת הגודל ביחס לשיומי Mi A6. כמובן שמכשיר יותר גדול, הנה שתראו את השטח של המסך, אבל לא בהרבה, אני חושב שסך הכל די בסדר, כן, היו אנשים שאמרו שהוא ממש ענק, לא, הוא ביחס למכשיר 5.5 אינץ', הוא בסדר גמור, הוא לא קטן, הוא לא גדול, הוא די בינוני, מבחינת הגודל, המסך פה בעיר, המסך עושה רושם טוב, 8 ג'יגה רם, חבר'ה, זה דבר נראה להכי מיותר שיש, באמת, 6 ג'יגה, אני חושב, לשנתיים הקרובות, זה מספיק ביותר, גם לאפליקציות כמו שאנחנו רובנו משתמשים פייסבוק, אפליקציות חדשות, משחקים, גם למשחקים זה מספיק, לא, יש פה 8 ג'יגה רם. נראה לי זה פשוט טרנד של תמיד להגדיל ולהגדיל ולהגדיל, כי אנשים רודפים אחרי המספרים, ושוב, זה בעיניי זה נורא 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 מיותר, כי כבר אין לטלפון עם מה לחדש, כבר שמו שתי מצלמות, כבר הם לא רוצים בינתיים לשים 3 מצלמות, אבל אני חושב שיום הזה מתי שהוא יגיע, כבר אין מה לחדש מבחינת המסך, כמעט ואין מה, אין מה לחדש מבחינת הייצוב, אין מה לחדש מבחינת המעבד וזיכרונות, אז פשוט מגדילים, עד שלא ימציאו דבר חדש, לא יודע, טלפון נוזלי, או כל מיני דברים כאלה. בואו אני אראה לכם את הגרסה של האנדרואיד,
אנדרואיד 7.11, אוקסיג'ן 4.5.5, בואו נבדוק אם יש עברית, ואז עכשיו אני יוצא עם הטלפון הזה החוצה ולעשות לו השוואה קטנה מול שיומי מי אי 6. אני רק רוצה להזכיר לכם שמבחינת המצלמות על הנייר, הטלפון הזה, הוואן פלאס 5 יותר טוב, אבל אין לו מייצב אופטי, ואנחנו נראה איך הוא מתמודד מבחינת הוידאו עם השיומי מי אי 6. מי אי 6. יש פה עברית, לאן נכנסתי? עברית, בחרתי עברית, או שנכנסתי לשפה של המקלדת כנראה. אז כמו שראיתם, באמת יש פה עברית, ומה שצריך פה לעשות זה פשוט לשנות את הסדר של השפות. שמתי עברית מקום ראשון, אנגלית מקום שני, אז הכל עכשיו בעברית, יש פה תרגום טוב, ואני יוצא לעשות להם השוואה ל-One Plus 5 מול שיומי מי אי 6. בואו נראה. אוקיי חברים, אז אני משווה צילום וידאו ב-4K One Plus 5 מול שיומי מי אי 6. ב-One Plus 5 אין מייצב, אז אני מזכיר לכם שכנראה התמונה במי אי 6 תראה יותר יציבה ויותר חלקה, במיוחד ב-4K. ב-One Plus 5 יש מייצב אלקטרוני, אבל אני בספק אם הוא עובד טוב ב-4K. אז 4K חבר'ס וידאו, אני בכוונה ככה צועד ומנסה לדמות מצב טבעי. זה בעצם לא, אני לא מדבר, זה באמת מצב טבעי, אני הולך. זאת האיכות. אני כרגע נמצא בשמש, לא רואה כלום על גבי שתי מס... לא, אני, תאמת, אני רואה דווקא די טוב יחסית לשמש, אבל אני די מסונואר, אז אני אראה את זה בעריכה במסך הגדול. ככה זה נראה, ובואו נסובב את זה קצת יותר מהר. יופי, עכשיו בואו נעבור לפול HD ונראה איך זה מצלם בפול HD, האם המעצב בוואן פלס 5 עובד יותר טוב בפול HD. פול HD חברים, אני מניח שפה וואן פלאס 5 יצלם לא רע מבחינת הרעידות, כי למרות לא התמונה רועדת. בפול HD המעצב האלקטרוני אמור לעבוד יותר טוב, שוב, אבל זה מעצב אלקטרוני, כמובן שמעצב אופטי כמו שיש בשיומי זה הרבה יותר טוב, אבל ממשק חבר'ס בוואן פלאס 5 מאוד נוח, כי כדי לשנות מ-4K לפול HD בשיומי וכמעט בכל מכשיר צריך להיכנס להגדרות. פה אפשר לעשות את זה ממסך חיצוני של המצלמה, אני אראה לכם את זה כמובן בסקירה המלאה. אז אני מניח שהבנתם את הסיפור בווידאו, ועכשיו בואו נעבור לתמונות. טוב חברים, סיימתי לצלם ולערוך את ההשוואה בין שיומי מי אי 6 ל-One Plus 5. אני רוצה להגיד שההתרשמות הראשונה שלי כמובן מאוד מאוד חיובית, מסך איכותי, מצלמות, ביצועים כרגע מוקדם מדי לדבר, אבל אין סיבה שהוא לא יעוף. 8 ג'יגה רם, מעבד הכי חזק בשוק, ובשעה שעתיים האלה שהתעסקתי עם המכשיר הכל פה אף, הוא מתקין אפליקציות ככה כמו לאכול גרעיני, מתחבר לווי-פיי בשניות, מתחבר, מוצא GPS'ים בשניות בודדות, ממש פשוט סוס עבודה. הממשק שלו כן נחמד, לא כל אחד יאהב את זה, אבל ממשק די נחמד של אוקסיג'ן OS. אני הבנתי שאוקסיג'ן OS ככה מחיפוש ממש זריץ בגוגל, אני אתן לגבי זה מידע יותר מדויק בסקירה מלאה, אבל הבנתי שזאת בעצם המערכת הפעלה האירופאית, אם אפשר להגיד, שמגיעה עם גוגל פליי וכל הדברים האלה, ושגם אם אתם איכשהו תצליחו לקבל גרסה סינית, שדרוג לאוקסיג'ן OS הוא ממש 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 פשוט ולא מסובך כמו בשיומי. לא צריך לפתוח את המכשיר, לא צריך להוריד כל מיני תוכנות, ממש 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 פשוט. אבל שוב, על זה אנחנו נדבר בסקירה המלאה. ואני רק רוצה להגיד פה משהו שפספסתי באנבוקסינג, יש פה כפתור כמו באייפונים, כפתור שבעצם שם את הטלפון על שקט, צ'ופצ'יק כזה, והנה אתם רואים אותו. עכשיו אתם רואים למטה זה על שקט, למעלה זה רגיל. אין לי כרגע כל כך הרבה מה להגיד, באמת התרשמות ראשונה די טובה. שתי מצלמות בסקירה מלאה, אני גם אעשה השוואה מול שיומי מי אי 6 מבחינת המצב פורטרייט, שזה בעצם משתמש בשתי המצלמות, שזה מטשטש את הרקע ומחדד את האובייקט הקרוב יותר למצלמה, שזה בעצם בעיקר נועד כדי לצלם אנשים וילדים וכל מיני דברים כאלה, אבל אי אפשר לצלם עם זה כמובן הכל. שוב, אנדרואיד פה לפי טעם והריח, מה שנקרא, אין מה להתווכח, אבל אני בינתיים מאוד אוהב, והממשק של המצלמה, אני אראה לכם את זה כבר עכשיו לפני שאני אסיים. הנה למשל, אם אני רוצה לצלם, לא, זה אפקט העומק, מצב פורטרט, וידאו, אתם רואים, אני בוחר פה את הרזולוציה, הוא יודע לצלם גם 1080-60fps, כן, מה ששיומי לא יודע לעשות, יודע לצלם 4K, באמת ממשק מאוד נוח, טלפון עושה רושם מאוד נוח, קליל,
בנוי, ממה הוא בנוי, זה לא פלסטיק, זה, הוא עושה סוג של רושם שזה איזשהו קרבונט או משהו כזה. בקיצור, אנחנו ניפגש בסקירה מפורטת ומלאה שבה אני כבר אדבר, אתם יודעים, בצורה יותר נכונה, שבה אני כבר אשתמש במכשיר ואוכל פשוט לספר לכם עובדות על המכשיר, שימוש יומיומי וכל הדברים האלה. בינתיים חברים, תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון, לא לשכוח לשים לייק לסרטון, לעשות מנוי עדיין מי שלא עשה, וכמובן להיכנס לקבוצות הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין, ואפילו דף האינסטגרם, שמי שלא ידע יש אינסטגרם לערוץ, ששם בעצם פרסמתי את התמונה של הטלפון עוד לפני שהוצאתי אליו סרטון, ככה אתם יכולים לעקוב אחרי הערוץ ולדעת בערך מה קורה, מה אני מקבל, איזה מוצרים מגיעים לערוץ עוד לפני שאני מעלה סרטונים. תודה רבה לכם חברים על הצפייה, ביי ביי.